אחד הדברים המיוחדים בחודש אלול, שאנחנו מכירים מהאריז"ל בצפת, זה אני לדודי ודודי לי. יש שלוש פרקים בתנ"ך שמזכירים את חודש אלול, ובשלושתם רואים את הדבר הזה. אני פעם בדקתי, זה לא מסובך לבדוק. אתה מחפש או אלול, אתה מחפש חודש השישי. אז אתה מוצא. המקום הראשון, אם יש לכם תנ"ך, אז תפתחו, זה יחזקאל. כנראה פרק ח'. ויהי בשנה השישית, בשישי. בשישי זה כמובן חודש אלול, כן? ויהי בשנה השישית בשישי, בחמישה לחודש, אני יושב בביתי, וזקני יהודה יושבים לפניי, ותיפול עליי שם יד אדוני אלוהים. בביתו, ביתו של יחזקאל זה כמובן בבבל, ואז הוא בחלום רואה שהקדוש ברוך הוא מלאך בא, לוקח אותו לירושלים, והוא רואה שם את האנשים שהם עובדים עבודה זרה, כן, במקדש, את תיאור ארוך. ויש פה תיאור על כל העבודה הזרה שהוא ראה בתוך ירושלים. עכשיו, אחד התיאורים שיש בפרק הזה, זה 10 גלויות שגלתה שכינה. מה פירוש 10 גלויות שגלתה שכינה? יש, הגמרא אומרת, שיקרא לכם את הלשון, השכינה גלתה מכפורת לכרוב, ומכרוב לכרוב, ומכרוב למפתן, מפתן לחצר, ומחצר למזבח, מזבח לגג, ומגג לחומה, ומחומה לעיר, ומעיר לער, ומעיר ער למדבר, ומדבר עלתה וישבה במקומה, שנאמר אלך וישובה אל מקומי. אז מאיפה לומדים ש... השכינה גלתה לכרוב, כן? מכפורת לכרוב. פה הפרשה, תסתכלו בפרק ט', פסוק י', כתוב. פסוק ב'. איפה זה? פרק ט' פסוק פסוק ג' כבוד אלוקי ישראל נמנה מעל הכרוב אשר היה עליו על מפתן הבית ויקרא אל האיש לבוש הבגדים אשר כך אז זה מכרוב למפתן לפני כן צריך להיות מקום שבו הם עובר מהכפורת לכרוב ובכל מקרה, זה התיאור שחכמנו מתארים, איך השכינה גולה. זאת אומרת, התארות הדלטטה של עם ישראל במקרה זה לשלילה, שבהם הם עובדים עבודה זרה במקדש, כן? היא גורמת לשכינה שמתרחקת מהם צעד אחר צעד. וכמו שהפסוק אומר, מכפורת לכרוב, מכרוב לכרוב, מכרוב למפתן, מפתן... לגג, כל הפסוקים כתוב כאן, ויעל כבוד השם מעל תוך העיר, ויעמוד על ההר אשר מקדם לעיר. כאילו זה מציאות שבה עם ישראל חוטא ומתרחק. זאת אומרת, אני לדודי ודודי לי, הוא פה במשמעות שלי דווקא, לא במשמעות חיובית. במשמעות של ההתרחקות של השכינה מעם ישראל, לפי מידת הריחוק של האדם מהשכינה. כן? התיאור של הסוף של התיאור הזה זה כשהקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל שמלאך הלבוש הבדים יתווה תו על מצחות האנשים הנחים הנקים בירושלים והוא אומר להם לסוף את ירושלים יש כתוב כאן שכשהוא לוקח בפרק י' פסוק ו' ובצוותו את האיש לבוש הבדים למור כך אש
מבנות הגלגל, מבית הקרובים, ויבוא ויעמוד בצל האופן, האש הזאת זה האש שבסופו של דבר שרפה את ירושלים. שוב, זה הצד השלילי של אני דודי ודודי לי. זה החורבן, כן? זה היה כמו שראינו בשישי, בחודש השישי, בחודש אלול. הנבואה השנייה שהיא קשורה לחודש אלול, זה התיקון. אם תסתכלו בחגי פרק א', חגי נמצא בתקופת בניין הבית השני. כשעם ישראל מגיע לירושלים, מגיע לארץ ישראל, אבל עדיין אין להם את האומץ לבנות את בית המקדש. עדיין זה רחוק מהם. אין להם את, את האומץ. והיא בשנת שתיים בדריווש, המלך, בחודש השישי, ביום אחד לחודש, היה דבר אדוני ביד חגי הנביא זרובל בשנתיאל פחת יהודה. וליהושע בן יצחק הכהן הגדול, למור. מה הוא אומר להם? הוא אומר להם, אתם רואים שכשאתם לא בונים את בית השם, לא דורשים, אין לכם רצון לבית המקדש, כן? אז גם כן, אין לכם ברכה. ואתה כה אמר אדוני, שימו לבכם את דרככם, זרעתם הרבה, רבה מעט, אכול ואין לסבעה, שתו ואין לשוכרה. לבוש ואין לחום בו, לחום לו, והמסתכר, מסתכר על צור נקוב. זאת אומרת, אתם רואים שכשאתם לא דורשים בתם בית המקדש, כל אחד צפון בביתו והבית הזה חרב, אין לכם ברכה. אז אומר להם השם, תעשו את ההשתדלות שלכם, את ההתערות הדלתתה שלכם, אני לדודי שלכם, כן? שימו לכם את דרככם, עלו ההר, והבאתם עץ, ובנו הבית, והרצה בו, והיא כבדה, אמר השם. ואז, בסוף, תהיה לכם ברכה. למה שעכשיו הבית חרב, ואתם רצים, יש לי ביתו, על כן קלעו, פסוק י', על כן עליכם קלעו שמיים מטל, והארץ קלעת יבולה, והכרח חורב על הארץ, ועל הערים, ועל הדגם, ועל הטירוף, ועל היצר, ועל אשר תוציא אדמה, האדם על הבהמה והכל יגיע כפיים, כן? זה המציאות של החורבן. ובסוף, כשהם בונים, אז כתוב שהכל מתהפך. הכל מתהפך לטובה, מן היום הזה והלאה אברך, תסתכלו פרק ב' פסוק י' או פסוק י' ח', שימו דבר לדרכך, שימו לבכם מן היום הזה והלאה. מיום 24 לתשיעי, כבדה את כסלב, למין היום אשר יוסד אחד השם שימו לבבכם, עוד הזרע במגורה, ועד הגפן ותאנה, והרימון ואת הזית, לא נסע, מין היום הזה אברך. זאת אומרת, הכל פה מתהפך לטובה. בהתחלה הכל היה לשלילה, וכשהם מתהפכים, זה מתהפך לטובה. לכן, באמת, ההתחלה שלהם הייתה, ההתחלה הייתה, תסתכלו בפרק א' פסוק תתוו, ביום 24 בחודש בשישי, אז הם מתחילים ככה להתארגן לקראת הבניין של, של הבית השני. כן? האבן על אבן הם מניחים ב-24 לתשיעי, זאת אומרת בכ"ד כסלב. אבל היום שבו הם מתחילים לחשוב, לדבר על זה, זה היום הזה, כן? אז זה הנבואה השנייה שנאמרה בחודש אלול. הנבואה שמתארת את ההתעוררות, שוב, את ההתערות הדלתתה, שגם היא גוררת אחרי ההתערות הדלאלה. אז ממש, אתם רואים את זה, ממש, את זה לעומת זה עשה אלוקים. זאת אומרת, הנבואה של יחזקאל, שהייתה בערך קצת יותר מ-70 שנה קודם, יחזקאל מתנבא לפני החורבן. יחזקאל יצא בגלות יהויכין, מירושלים, והוא נמצא בבבל, והוא מגיע לישראל, והוא רואה עדיין את המקדש, כשהוא עדיין לא חרב, אבל הוא רואה איך יהודים בבית המקדש עובדים עבודה זרה, כן? הם רואים, הוא רואה את הנשים מבקות את התמוז, רואה את כל המציאות הקלוקלת של עם ישראל, איך שעם ישראל, במקום לעבוד את השם, עובדים את האלילים בבית המקדש, כן? אז התוצאה היא קלקול, זאת אומרת, ככל שאנחנו מתרחקים
כך הקדוש ברוך הוא מתרחק מאיתנו. אם תעזבני יום, יומיים אעזבך. והתהליך שאנחנו רואים אותו בספר חגי הוא בדיוק הפוך. על כל צעד שהם עושים בהתקרבות אל הקדוש ברוך הוא, כך השכינה יותר ויותר מתקרבת ונמצאת עם עם ישראל. כששכינה מתקרבת לעם ישראל, אז זה ברכה. דוגמה לדבר הזה, זה נמצא בהפטרה של השבוע. בהפטרה של נקרא בישעיהו. ישעיהו כתוב שיש ביטוי שנקרא שיבה לציון. כל מי שלמד היסטוריה ולמד בגרות ונבחן על זה, אז נבחן על שיבת ציון, נכון? מה זה שיבת ציון? שיבת ציון זה שיבת עם ישראל לציון, ככה כולם מסבירים. אז יש שואלים, למה אתה אומר שיבה לציון? תגיד שיבה לארץ ישראל, למה שיבה לציון? אז התשובה היא שבאמת לא מדובר פה על השיבה שלנו לציון. אם תסתכל טוב בפסוק, תראה ששיבת ציון פירושה שיבת השם לציון. כל צופייך נשאו קול, ירדה וירננו, כי עין בעין יראו בשוב השם ציון. זאת אומרת, שיבת ציון זה פירושה שהשכינה חוזרת לציון. כשהשכינה חוזרת לציון, ממילא גם אנחנו חוזרים. יש סיפור מפורסם. מספרים את הסיפור הזה שכשיהודים כבשו את ירושלים, ששת הימים, אז מספרים שכשהם נכנסו, איזה ערבי אחד שזכר אותם עוד מפני מלחמת השחרור, ואמר להם, ידעתי שתבואו. מולכת אותה שנבוא. מדעו לכם, הכותל המערבי, מאז שעזבתם, לא היה בו שום בעל חיים, לא ציפור, לא כלום. אומר, חודש, חודשיים לפני שהגעתם, כל הציפורים חזרו להסתובב סביב הכותל המערבי. אז אמרתי שכנראה קרה שם משהו. כתוב בפסוק, גם ציפור מצאה בית, ודרור כן לה, אשר שאתה אפרוכה, תסבחותיך, השן צבקות מלכי ואלוהי. תמיד אני הייתי ילד, הייתי תומע. איך יכול להיות שציפור עושה כן על המזבח? יכול להיות דבר כזה. אבל באמת בית מקדש היה משאבה של חיים, כן? כמו שהיה בהר סיני, כתוב שהקדוש ברוך הוא מזהיר אותם, את משה, שיעשה גדר, שלא יעלו בהר סיני, נכון? למה? למה שיעלו? כי אנשים יש להם איזו משיכה לעלות לקודש. לכן גם היו שומרים מבית המקדש, אנשים לא יכנסו, כן? כי בית מקדש הוא כמו איזה מגנט רב עוצמה. אנחנו רואים את זה היום בכותל המערבי. אנשים ממשיכים אליו מכל העולם. אני פעם הייתי שבת במלון שבע קשתות. ופינקו אותי, נתנו לי חדר כזה שפונה אל הנוף. מה היה הנוף שראיתי כל השבת, אתם יודעים? כל השבת ראיתי עשרות, אולי מאות אוטובוסים, שתיירים מכל העולם, כושים, סינים, יפנים, מכל העולם, שמגיעים להר ציון, כן? אבל הם לא מגיעים לבית המקדש, כי עדיין לא קיים. המסגד, זה לא מעניין אותם. אז הם מגיעים שם לכל מיני כנסיות. אבל באמת, מה הטעם? מה פתאום נמשכים מכל העולם לשם? הטעם הוא מאוד ברור. מקום שבו יש שכינה, השכינה כבר שורה, יש שם איזה מגנט. אז כל עוד זה לא נבנה המקדש, אז הם נמשכים לקליפות. אבל יש שם כוח עצום במקום הזה. מה הכוח העצום? איפה בא הכוח העצום? הכוח העצום בא מהשבת השכינה. השם שב לציון, אז גם אנחנו נמשכים מכל העולם. מכל המדינות בעולם אנחנו נמשכים לארץ ישראל. אבל התהליך של המשיכה של עם ישראל לארץ ישראל הוא מתחיל מכך שהקדוש ברוך הוא שב לציון, ממנה אנחנו באים. כתוב כבר, ושב השם לוקח את שבותך ורחמך, אל תקרי וישיב אליו ושב, שהקדוש ברוך הוא בעצמו שב. אז הוא שב, וממנה גם אנחנו אחר כך שבים. אבל בגלות זה הפוך. כן, הוא מתרחק, כן, השכינה עולה מדרגה אחר מדרגה. ככל שיותר מתרחקת, גם אנחנו בסוף
בורחים מירושלים, נשרפת ירושלים, אנחנו גולים מירושלים. אז יש פה הדדיות, כן? אתם רואים את הדדיות. זה הדוגמה השנייה של של חודש אלול. הדוגמה השלישית זה, תסתכלו בספר נחמיה, פרק א', נחמיה זה תיאור גם כן של הבית השני, וזה תיאור יותר מאוחר. התיאור מתחיל בפרק א', שהוא רואה את ירושלים חרבה. זאת אומרת, כבר יהודים עולים לירושלים, אבל חומות ירושלים מופרצת, השעריה נצטו באש, והוא צם ובכה, נחמיה, זה בחודש כסלו, מתפלל, ובחודש ניסן, אומר לו, המלך ארתחשסתא, למה אתה ככה עצוב? אז הוא אומר לו, איך אני יכול להיות שמח שירושלים חרבה? ואז הוא מבקש מהמלך רשות ללכת לבנות את חומות ירושלים ואת שערי ירושלים. ובאמת ככה הוא עושה, הוא מגיע לירושלים, ושלושה ימים מסתובב בירושלים, ורואה את השערים חרבים, ואז הוא אומר לאנשים, בואו נבנה את ירושלים, כן? תראו פרק ב' פסוק י"ט, וישמע סמלת אחורני וטוביה עבד העמוני וגשם מערבי וילעיגו לנו, ויבזו עלינו, ויאמרו מה הדבר הזה אשר אתם עושים, על המלך אתם מורדים. והשיב אותם דבר ואמר להם אלוהי השמיים, הוא יצליח לנו ואנחנו עבדם, נקום ובנינו ונחם, אין חלק וצדקה בזיכרון בירושלים. ופרק ג' מתאר כבר את הבנייה שהם מתחילים לבנות את ירושלים. כן? זה פרק ג', אנחנו קוראים כל אחד מה בנה. כל אחד איזה חלק הוא בונה. וכל המטרה של הבנייה הזאת היא, זה כדי שלא נהיה חלילה חרפה. כן? תסתכלו פרק ב' פסוק י"ז. הוא אמר להם, אתם רואים את הרע אשר אנחנו בא, אשר ירושלים חרבה ושערי נצטו באש? לכו ונבנה את חומת ירושלים ולא נהיה עוד חרפה. זה חרפה. המציאות שבה ירושלים לא בנויה, זה חרפה. טוב, בקיצור, ואז הם מתחילים לבנות. והגויים לגלגים. עד כדי כך, הדוגמה שחכמנו מביאים על הלגלוג, זה מה שכתוב בפרק ג', פסוק למדלת, או למדגימל. והיא כאשר שמע סמלת, כי אנחנו בונים את החומה, ואיחר לו, כועס, ויכעס הרבה, וילעג על היהודים. והם לפני אחיו וחיל שומרון, מה היהודים המלולים עושים? יעזבו להם, יזבחו, יחלו ביום, יחיו את האבנים מערבות האפר ומשרופות, וטוביה המוני אצלו, ויאמר גם גם אשר הם בונים, אם יעלה שועל פרץ חומת אבנים, תזכור שכבר הם פה, כבר בנו. בחלק פרק ג' מתאר שהם כבר בונים את החומות. הם צוחקים, אומרים, מה, אתם לא שווים כלום, אתם לא יודעים לבנות, אתם לא יודעים שום דבר לעשות, אין לכם כישרון, יקפוץ את השועל, זה ייפול. והם ממשיכים, ובונים, ונבנה את החומה, ותקשר כל החומה עד חצייה, ואי לב העם לעשות. וכאשר הם רואים, פרק ד', שהחומה נבנית, הם כועסים מאוד, והם מנסים לעשות כל מיני דרכים כדי לעצור את זה, להילחם בנו, ואנחנו חצי יום ברמחים, חצי יום עם עובדים, חציינו ברמחים, חצי יום עובדים, וכך הם עובדים ובונים את ירושלים. והוא אומר להם, תקלו פרק ד' פסוק י' ד', במקום שתשמעו כל השופר, שם תקבצו לנו, להילחם לנו, כן? הם עומדים להילחם, כולם,
עם האומללים, עם העמונים, עם הטוביה העמוני וגשם הערבי וסמלת החורני, וככה הם מצליחים בסוף לבנות. מתי החומה נבנית, כן? כתוב שהחומה נבנית ותשלם המלאכה, איפה זה? פרק ו' פסוק ט' ו'. ותשלם המלאכה ב-25 לאלול, ל-52 יום. זאת אומרת, זה המקום היחידי, אני חושב שפה כתוב שם החודש אלול. בדרך כלל ראינו אותו כתוב שישי. פה כתוב אלול. למה זה כל כך משמעותי, השם הזה אלול? כן? אז אמרנו, אלול זה אני הדודי ודודי לי. אבל המשמעות של מה שקרה פה, שאם בתחילה היינו ביזיון אצל הגויים, הגויים ביזו אותנו, אז כאן הם מתחילים לפחד מאיתנו. פסוק תצזיין, ויהי כאשר שמעו כל אויבינו ויראו כל הגויים אשר סביבותינו ויפלו מאוד בעיניהם. בהתחלה לגלגו, אחר כך גם לגלגו וגם כעסו, נכון? עכשיו הם מפחדים, פתאום מפחדים מעם ישראל, לא הצליחו לגרום לנו לפחד, אז הם יראים. מה הם יראים? כי מעת אלינו נעשתה המלאכה. 52 יום, תעשו חשבון, מתי זה התחיל? אם בכ"ה אלול נגמרה המלאכה, והם ב-52 יום בנו, נו, אז כמה, מתי זה התחיל? מתי הם התחילו את העבודה? 25 יום תורידו מאלול, נשארנו 27 יום, נכון? 27 יום בחודש אב, ג' אב. ג' אב. הם בונים ג' אב. מתחילים לבנות את החומה של ירושלים. כן? זה הזמן שמתחילים לבנות את החומה של ירושלים. והדבר הזה הוא למעשה תיקון. למה הוא תיקון? כי עד עכשיו היה חילול השם מטורף. תעשו חשבון שהחשברוש עושה משתה. החשברוש לפני נחמיה, כן? החשברוש עושה משתה ל-127 מדינות ומספר להם שנכון שהתנבא ירמיהו עוד 70 שנה תיבנה ירושלים. אבל אומר, עשיתי חשבון ועברו 70 שנה וכנראה ירמיהו טעה או שאלוקים אין לו כוח. כך או כך זה חילול השם מטורף, כן? זה מה שאומר חשברוש, ו-127 שרי המדינות באים לחשברוש ושומעים את הדרושה הזאת ורואים שהוא מוציא את כלי המקדש וחוזרים למדינותיהם ומספרים לכולם, אתם יודעים, האלוקים הזה של העם היהודי, או שבאמת הוא לא מנבא, לא, אין נבואת אמת, זה סתם סיפורים, ירמיהו משקר. או שאלוקים משקר את ירמיהו, או שאלוקים מתכוון באמת ואין לו כוח. כל סיפור שהם יספרו, כולם דנים, עושים ששבש, מה באמת הסיפור? אין ספק שבכל מקרה זה חילול השם אחד גדול. למה? כי הנבואה של ירמיהו לא מתקיימת. אבל כאשר הנבואה של ירופלאים מתקיימת, הנבואה של ירמיהו בית המקדש מתקיימת, אז למעשה זה קידוש השם אחד גדול, מסוף עולה ועד סוף. אז יש לזה דבר מעניין. כתוב, הגמרא אומרת, שכשמשה רבנו מדבר עם הקדוש ברוך הוא, זה אומר, קורא לקדוש ברוך הוא, האל הגדול, הגיבור והנורא. אבל הגמרא אומרת שכאשר ירמיהו מדבר עם הקדוש ברוך הוא, אומר, עושה חסד לאלפים ומשלם אבון אבות אל חיק בניהם אחריהם, האל הגדול, הגיבור. מה חסר? הנורא. ואת הגמרא, למה ירמיהו לא אמר נורא? אז הוא אומר, גויים מקרקרים את החלוב, אני אגיד נורא. הם לא מפחדים לך. נכנסים בית המקדש, שורפים את בית המקדש, מחריבים אותו. לא נורא. אותו דבר אומרת הגמרא,
אומר דניאל, והתפלל להשם אלוהי והתוודה ואומרה, אנא אדוני, אל הגדול והנורא, שומר הברית והחסד לאהבה ושומר מצוותיו. מה חסר? גיבור. אומר, עם ישראל בגלות, איפה גיבור? אז הוא לא אמר גיבור. זאת אומרת, למה שם השם הגיבור לא נקרא? כי אנחנו לא בגבורה. למה שם הנורא לא נקרא? כי אנחנו לא מפחדים מאיתנו. אז יש תפילה שאנחנו אומרים אותה כל בוקר, וגם אשכנזים אומרים אותה בעשרת ימי התשובה. עשה למען שמך הגדול הגיבור והנורא שנקרא עלינו. שכאשר אנחנו לא זוכים לגלות את שם השם הגדול הגיבור והנורא, זה חורבן. אותו דבר, גם נחמיה. נחמיה, כשהוא פונה לקדוש ברוך הוא אומר, ואומר, אנא השם אלוהי השמיים, אל הגדול והנורא. הוא לא אומר גיבור. שומר הברית וחסד לאהבה ושומר מצוותיו. הוא אומר, כשנחמיה פונה להשם, כשהופלה עם חרבה, כשמלגלגים על עם ישראל, הרי שם השם נקרא עלינו. ואם מלגלגים עלינו, אז שם השם הגיבור לא נקרא. לכן כשנחמיה פונה לקדוש ברוך הוא, וירושלים חרבה, אז יש חילול השם בעולם. לא שם צד השם הוא לא באמת לא גיבור. לא שם צד השם הוא באמת לא גדול, הוא לא נורא. הוא גדול וגיבור ונורא. במציאות הקדוש ברוך הוא מניע את כל היקום כולו, גם אם נחרב המקדש. הוא נשאר גדול, נשאר גיבור ונשאר נורא. אבל הוא לא ניכר באופן הזה. למה? בגללנו. בגללנו שם השם הגדול הגיבור והנורא לא נקרא פעם בגלל זה, פעם בגלל זה, פעם בגלל זה. אבל אחרי שנחמיה בונה את חומות ירושלים, תסתכלו נחמיה פרק ט' פסוק למד ב', שם אחרי שהם בונים את החומה, אז נחמיה אומר, ואתה אלוהינו אל הגדול, הגיבור והנורא. גם גדול, גם גיבור וגם נורא. למה? כי ברגע שנבנו חומות ירושלים, ברגע שהעיר ששמך נקרא עליה, איך אנחנו אומרים? כי שמך נקרא על עיריך ועל עמך. שם השם הגדול, הגיבור והנורא נקרא עלינו, ונקרא גם על ירושלים. אם ירושלים חרבה, שם השם הגדול הגיבור והנורא לא נקרא בשלמותו. לכן ירמיהו לא קורא את זה באופן כזה, ודניאל לא באופן הזה, ונחמיהו לא באופן הזה. אחרי שאנחנו בונים את ירושלים, והגויים מכבדים אותנו, אז גם מכבדים אותו. אז בסליחות שאתם אומרים, עשה למען שמך, אתם אומרים, אם שם השם מתחלל עלינו, הוא מתחלל בעולם כולו. ואם הוא מתקדש עלינו, הוא מתקדש בעולם כולו. לכן כשנחמיה בונה, כשחגי אומר להם לבנות את הבית, אז הוא אומר להם, דו לכם, אתם בונים את בית השם, אתם מתאמצים, אז נכון, גם לכם יש רווח גדול, שבסופו של דבר, כמו שתיארנו מקודם, מן היום הזה ועל העברך, אבל מלבד זה שאתם יהיה לכם רווח גדול, יהיה גם קידוש השם גדול. כך כתוב בנחמיה. והרעשתי את כל הגויים, ובאו חמדת כל הגויים, ממלאת את הבית הזה, כבוד אמר אדוני צבאות. לי הכסף, לי הזהב, נאום אדוני צבאות, גדול יהיה כבוד הבית הזה, אחרון מן הראשון אשר אמר אדוני צבאות. במקום הזה יתן שלום, נאום אדוני צבאות. זאת אומרת, באותו רגע שנבנה בית המקדש, נבנית ירושלים, נבנים חומות ירושלים, באותה שעה יש גם קידוש השם גדול בעולם, לא רק אנחנו במקום להיות מבוזים ומלגים ומלגלגים עלינו וכו', אלא יש פה הדדיות, שגם הכבוד שלנו מתוקן, ממילא גם יש קידוש השם גדול בעולם. אז אני ספרתי, ואני כל שנה, אין שנה אני חושב שאני לא אומר את זה, וגם השנה אני אומר לכם את זה. מי שמע את זה ממני פעם, ישמע את זה גם שנה הבאה, בעזר השם יתברך. אתם זוכרים אולי כמה פעמים כתוב במילה שמך וסליחות? לא זוכרים שנה שעברה. אה? הרבה. הרבה. כמה פעמים כתוב במילה שמך וסליחות?
יש לכם זמן לחשוב, אני מתיים שותות את הקוסטי. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל יהיה בדורו. תרשמו, כי גם 17, זה הצעה. תרשמו טוב, כי גם שנה הבאה נשאל אתכם. אז תרשמו לכם על הסידור של הסליחות, כן? כמה? 52. התקרבת. בסליחות של חודש אלול זה 49 פעמים. מחר בוקר אתם מוזמנים לבדוק. בסליחות של עשרת ימי תשובה זה 75 פעמים. כן? מה אנחנו אומרים? שמך נקרא עלינו, השם אלוהינו. שמך נקרא בקרבנו, אל תניחנו אדוני אלוהינו. יש הרבה פעמים אנחנו מזכירים את השמך, כן? למען אלוהי, כשמך נקרא על יריך ועל עמך. שם השם נקרא על עם ישראל. שם השם נקרא על ירושלים. כשירושלים חרבה, שם השם מתחלב. כשעם ישראל חרב, שם השם מתחלב. כשירושלים נבנית, שם השם מתקדש. כשעם ישראל נבנה, שם השם מתקדש. כן. מי אמר שהם מייחסים לזה לבורא? הגויים, שתבין, גם כשהגויים מפחדים, ראית שם, הסנבלת וטוביה וגשם, הערבי והאמוני והחורני, כן? גם כשהם כועסים ומתחילים לפחד באמצע, כלפי חוץ הם לגלגים. והלגלוג שם עליהם הוא משתפר קצת. הם עוד יותר צוחקים עלינו. היהודים האלה לא יודעים לייצר כלום, כל מה שהם עושים מתפרק להם. קורי עכביש! שמעת הפעם את קורי עכביש? איך קוראו לו ההוא שם, זה שמתחבא בבונקר? כן? הוא קורא לנו קורי עכביש. סחטה. כן? אחד מעשר המעצמות הזאת שבעולם, ההוא יושב לו בבונקר, יש לו נעלי ספורט, אין לו אפילו נעליים כמו שצריך. הוא קורא לנו קורי עכביש. הוא לא מסוגל לזוז מטר אחד בתוך בירות בלי שישראל תראה אותו. והוא קורא לנו קורי עכביש. זה הלגלוג. עם עלה שועל ופרץ חומת אבניהם. וזה חילול השם. היום, ברגע שהעולם מתחיל ללמוד את... מתחיל, זה עדיין בעד, לא? אז... והרוג הוא עם צדקך וכל מלאכים כבודך. אז כל הנבואה הזאת היא אומרת שקידוש השם קורה בעם ישראל. יש, תזכרו פסוק. יש פסוק אומר, כי יד על כס יהיה מלחמה להשם בעמלק מדור דור. כל אחד מכיר בעל פה מה שרש"י אומר, מה שהגמרא אומרת, מה זה כס, מה זה יה, אין שם השם שלם, יוד כה ולא יוד כה וו כה, ואין הכיסא שלם, כס ולא כיסא, עד שם אחרי שמופל עמלק. מה זה שם השם, מה זה כיסא השם? אז יש שני פסוקים. יש פסוק אחד אומר, בסוף יחזקאל, ושם העיר מיום, השם שמה. שם העיר, שם ירופלים ושם השם, כן? כשירופלים חרבה, שם השם חסר. כשבונים בית בירופלים, שם השם נכתב. וגם כתוב שירופלים נקראת כיסא השם, ביום הוא כיסא השם יקראו לה. כן? אז עמלק יש לו עניין למחוק את שם השם ואת כיסא השם, דהיינו את ירושלים. כי שמך נקרא על יריך ועל עמך. כן? וגם את עם ישראל. כי שם השם נקרא, שם השם הגדול הגיבור והנורא נקרא עלינו. יש פה תיקון, שאנחנו אומרים, עשה למען שמך, אנחנו מתכוונים לומר שזה הכוח שבידיים שלנו. כשעם ישראל מתחבד, שם השם מתחבד. כשאופלה מתחבדת, שם השם מתכבד. כיסא השם מתכבד. ברור? מה? כן או לא? כן? לא היו בצבא, לא. אה? עוד לא היו בצבא. אז כמה פעמים כתוב שמך בסליחות של ספרדים? של אשכנזים כמה? הרבה. מפעם גם ספרתי. יש גם נוסחים, יש נוסח פולין, יש נוסח אשכנז. אין את המספר הזה, כי הסליחות של הספרדים טיפה יותר ארוכות של אשכנזים. אבל גם שם המילים האלה, עשה למען שמך, מופיעות הרבה פעמים. אם אני זוכר נכון, פעם ספרתי כמה, 20 ומשהו, כן? אבל מישהו מוזמן לספור ויגיד לי בשבוע הבא. בסדר? בכל מקרה זה ברור שכל הסליחות זה
כדי לקדש את שם השם בעולם, שהוא מתקדש דרך שמו של עם ישראל. אגב, אתם זוכרים, לפני כמה שנים לכם חשבון, מאוד מעניין, על זה של מלחמת עמלק הראשונה, מתי היא הייתה? שמעתי את זה פעם מהרב נבנצל, ואפשר להוכיח את זה בצורה מדהימה, כן? שמלחמת עמלק הראשונה, שהייתה לעם ישראל בצאת מצרים, הייתה בכ"ח אייר. הוכחה ברורה אפשר להוכיח את זה. אתם רוצים לשמוע את ההוכחה? אבל זה צריך בשביל זה קצת נייר ועט. אם יש לכם תנ"ך, צריכים בשביל זה שני דברים. צריך לפתוח את... גם את פרשת מסעה ביד אחת, וגם את פרשת בשלח. בסוף השלח, בואו נראה שנייה אחת, בסוף השלח כתוב שהקדוש ברוך הוא מוריד את המן לעם ישראל, נכון? אז אם יש לכם רש"י, רש"י אומר שהמן ירד ביום ראשון, הוא לומד את זה מגמרא מסכת שבת, כן? זה מתחיל לרד את מן, והגמרא אומרת שהמן ירד, מתי ירד המן? כתוב בפסוק אומר, כן? שנייה. ב-15 יום החודש השני יצאה מארץ מצרים. כן? הם מתלוננים לקדוש ברוך הוא ואומר להם, בבוקר תקבלו מן. מה? הפסוק שאומר 15 זה יוצא תצזיין, פרק ספר שמות, פרק דזיין, פסוק פסוק א', כן? אז זה יוצא באמצע חודש אייר, תצזיין חודש אייר, נכון? תתוו, תתוו חודש אייר, נכון? הם נכנסים למדבר סיני באלף סיוון, נכון? זאת אומרת, כל ההתרחשות שיש מ... תחילת ירידת המן, עד שנכנסים למדבר סיני, זה בתוך ה-15 יום האלה. עכשיו, רש"י עושה חשבון שהמן יורד ביום ראשון. כן? ויש פה תיאור של ירידת המן, ותיאור של השבת. אז באיזה שבת, באיזה תאריך זה? תתוו זה יום ראשון, תתוו, תתזיין, יותזיין, יותחת, יותת, כף, כף א', נכון? שבת זה כף א'. כף ב' זה היום שבו הם זזים מהמקום שבו ירד המן, נכון? והם מתחילים לנוע לכיוון מדבר סיני. ויסעו כל העם בני ישראל, יוזיין פסוק א', ויסעו כל בני ישראל מדבר סין למסעיהם על פי השם ויחנו ברפידים. אבל המסע לרפידים הוא לא מסע כל כך פשוט, כי מי שמסתכל בפרשת מסעה, נפתח רגע במסעה, כן? אז אמרנו, תסתכלו. פרק למד ג' בספר במדבר, פסוק י' ב' ויסעו מדבר סין ויחנו בדופקה, ויסעו מדופקה ויחנו באלוש, ויסעו מאלוש ויחנו ברפידים, ולא היה השמיים לעם משתות. המסעות הכי קצרות שאנחנו מכירים בספר במדבר ובעלותך הם מסעות של יום ולילה אחד, כן? אז אם יום ראשון נוסעים ממדבר סין, אז הם חונים בלילה בדובקה, נכון? קמים בדובקה בבוקר, נוסעים בלילה באלוש. אנחנו כבר ביום, איזה יום? שלישי. ליל שלישי, נכון? קמים באלוש בליל שלישי בבוקר, נכון?
וחונים ברפידים. זה יוצא כבר יום ליל רביעי, נכון? כן או לא? כן. ליל רביעי זה ברפידים, נכון? ואז הם באים, אין שמיים משתות, ובאים וצועקים. נכון? צועקים למשה. צועקים למשה, ומשה רבנו אומר להם, מאיפה אני אביא לכם מים? והולך ולוקח את, את הסלע, והולך ומכה, ויורד מים, ואז זה יוצא כבר יום חמישי, נכון? וביום שישי, זה חוזר כדי בשלח, בחל על אנשים יצא לכם בעמלק, ומלחם בעמלק, כתוב שמשה רבנו עוצר את ה... ויהי אדם אמונה עד בוא השמש, חכמנו במדרש אמרו, מה זה עד בוא השמש? עצר משה את השמש, כדי שיספיקו ללחם בעמלק. כן? שישי יוצא בדיוק, אם אמרנו שכף ב' זה יוצא יום ראשון, נכון? כף ב', כף ג', כף ד', כף ו', מה? סליחה. כף ג', לא, כף ב' צריך, כף ב' זה... עוד פעם. תתוו היה יום ראשון, נכון? מה? תתוו, תתזיין, יותזיין, יותחת, יותת, כף, כף א', נכון? כף ב', כף ג', כף ד', כף א', כף ו', כף זיין. לא, זה הייתה פה טעות. לא, סליחה. 15 זה היה בשבת. אז 16 היה ביום ראשון. תפתחו רגע רש"י בשבועות. אחת. רש"י שמות. ירד להם מן בתצזיין בין אייר ויום ראשון בשבת היה. או, עכשיו זה יוצא. התצזיין יוצא ביום שבת, ביום ראשון. י' זין, י' ח', י' ת', כף, כף א', כף ב' זה שבת. כף ג' יום ראשון, כף ג', כף ד', כף ה', כף ו', כף זין, כף ח'. כף ח' זה יום שישי, כן? יום כף ח', כף ח' אייר זה היום שבו הם נלחמים בעמלק, כן? לפי החשבון שעשינו מקודם, וזה היום שבו שוחררה ירושלים. תגיד, מה הקשר בין עמלק לירושלים? כי זה בדיוק העניין. עמלק נלחם בשם השם ובכיסא השם, וירושלים נקראת גם בשם השם וגם נקראת כיסא השם. אז אמנם לא הייתה ירושלים, אבל הוא נלחם בשם השם ובכיסא השם, כי שמך נקרא לירך ועל עמך, וכל העבודה שלנו זה לגדל את שם השם ולגדל את כיסא השם. אז זה כל, זה כל התפילות שלנו, ולכן כל מה שראינו כאן בספר חגי, זה שהם בונים את ירושלים ומתקדש שם השם. וגם אנחנו צריכים לדעת שכשנבנה עם ישראל, וכשנבנית ירושלים, מתקדש שם השם. כי שמך נקרא על ירך ועל עמך, אנחנו כל התפילות אומרים, עשה למען שמך. שמך נקרא עלינו, שמך נקרא בקרבנו. פירוש על כל אחד ואחד מאיתנו כתוב שם השם. על כל בית ובית בירושלים כתוב שם השם. על כל מעשה שאנחנו עושים כתוב שם השם. אז יש סידורים שכתוב בהקדמה, יד ימין שם השם בניקוד כזה, יד שמאל שם השם בניקוד כזה, עין ימין שם השם חמש פעמים שם הוויה, אוזן שם השם במילוי כזה, נכון? זה לא סתם. כי זה באמת ככה. כי שם השם נקרא עלינו. שמך נקרא עלינו, שמך נקרא בקרובנו. על כל מעשה שאנחנו עושים, נקרא השם השם. אנחנו מתפעלים שעם ישראל יתחזק, ממני יהיה קדוש השם הגדול בעולם. וזה שאנחנו אומרים בתפילה, מביא גואל לבני בניהם למען שמו באהבה. יהיה רצון שנזכה לראות את הדברים האלה בחוש ומראה בימינו, אמן ואמן. כן. כתוב הרב שהוא מחליש את עמלק. זאת אומרת, כשצריך לנצח, לא הצלחנו לקחת את העמלק. כן, באותו רש"י מסביר למה רק כתוב שהוא מחליש את עמלק. מכיוון שבאותו הדור היו, לא רש"י אומר, זה אומר את זה מגיד משרים. כותב שבאותו דור עוד לא הייתה מלכות שלמה. כתוב שכדי למחוק את עמלק,
צריך שתהיה מלכות, כתוב, להמליך מלך, להחריד זרוף ולמלך, לבנות להם בית הבחירה. באותו דור לא היה עדיין מלך לגמרי. היה משה, אבל זה לא היה ממש מבחינת, לכן לא יכלו להחריד את זרוף ולמלך לגמרי. רק להחליש אותו. קצת מלכות הייתה, לא מלכות ממש, לכן החלישו אותו. ובעזר השם יתברך, אנחנו כבר רואים. זה היה שלם, אז גם... אז בדיוק, זה היה חלקי. אז לא, זה היה משכן אמנם, אבל לא היה מקדש. לכן רק החלישו אותו, ולא בנו. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא.